שיחה עם אלוף הפיקוד הדרום, שמואל גורדיש. האלוף, איך אתה מעריך את המצב כרגע, יום רביעי, שעת חצות? עובד, הייתה לנו תקופה קשה. אנחנו נכנסנו להגנה ביחסי כוחות לא מתאימים להגנה. בדרך כלל התוקף צריך לעלות על המגן 3-1, בעל 1, 2-1, תלוי איך אתה מערך אותך ואותו. ואנחנו כשנכנסנו להגנה לא היינו ביחסי הכוחות שמתאימים להגנה. לא היה מדובר על 2-1, על 3-1, נדמה לי שאם היינו אומרים שזה היה, אני יודע, 30-40-1, זה די קרוב לאמת, אולי אפילו יותר מהמספר שנקפתי. היה לנו תקופה קשה שעברנו אותה. אנחנו עכשיו משתחקים אחד בשני, ונדמה לי שמאתמול יחסי השחיקה הם לטובתנו. עד אתמול הם היו לטובתם. המלחמה היא ארוכה. אנחנו לא מדברים בסגנון לחימה שהרגלנו בו את העולם ואת היישוב ואת עצמנו, שאנחנו תוקפים. כשאנחנו תוקפים, אנחנו תוקפים בשיטת הבליץ. אנחנו עכשיו לא תוקפים בשיטת הבליץ, אנחנו עכשיו מכינים תנאים להכרעה. ועכשיו אנחנו משתחקים בשלב הזה של הכנת התנאים, ויחסי השחיקה החל מאתמול הם לטובתנו. הצבא המצרי, אני לא אגיד לך שהוא מתמוטט, אבל הוא הולך ונגמר, הוא הולך ונגמר. יש להם מאות אלפי אנשים, והם השתמשו במאות אלפי אנשים. התעלה אורכה 180 קילומטר, הם צלחו לכל אורך 180 קילומטר עם חייל היחיר. תחשוב שעל כל מטר יש חייל ועוד שישה מאחוריו, אתה עושה חשבון כמה מאות איש השתתפו בצליחה. אנחנו הורגים אותם באלפים. אנחנו שורפים להם טנקים בעשרות, כלי רכב במאות, גם טנקים בעצם כבר היום זה במאות. אנחנו משלמים גם מחיר, אבל היום ביחסים תקינים. תקינים, סבירים. אני לא רוצה לומר מה אנחנו מתכננים לצעד הבא, לא מסיבות סבירות. הייתי רוצה להשמיד את השריון שלהם לפני שאנחנו נכנסים לשלב המכריע, ואם לא, אז אולי בלי זה. אם מתי תסתיים המלחמה, זאת שאלה מדינית, מהבחינה שלי היא צריכה להסתיים באופן הרבה יותר משמעי ממה שהסתיימה ב-67. על דבר כזה לא סולחים. זאת לא מלחמה להגיע למצרים או לכבוש את סיני, זאת מלחמה להשמדת מדינת ישראל. ועל זה לא סולחים. מה השלב עכשיו? השלב עכשיו הוא, אנחנו רגועים. היינו רגועים גם אז, אבל עמדנו במצבים קשים. אנחנו היום יכולים לעמוד במלחמה כזו כמה זמן שנצטרך, או כמה זמן שנרצה. איך אתה מוצא את רמת החייל והפיקוד המצרי לעומת 67? הם הרבה יותר מאומנים. טכניקת לחימה אחרת, לא שגרתית, לא מצרית, הייתי אומר סינית, קוריאנית אם אתה רוצה, וייטנאמית אולי, אינני יודע. בנו על מסות, מסיבי, עם אנשים אז מאות אלפים, עם טילי נונטט אז עשרות אלפים, ואני לא מגזים בשום דבר, עם תותחים אז אלפים, ועם בגזים במאות אלפים, ועם טנקים באלפים. ואתה קוצר גל ובגל אחר, אתה קובע, מאיפה המצרים לקחו את הטכניקה, אני יודע מאיפה הם לקחו את המכונות לרוץ תחת אש, אני לא יודע, אני גם לא כל כך מתעניין, אני בסך הכל אנחנו יורים בהם, וכשנגמור לראות מספיק, אז אנחנו נעבור אליהם הביתה. אבל זה שלב הכרחי לפי דעתך? כן, זה שלב הכרחי, זה הכרחי. אפשר אחרת, אבל זה השלב שבחרנו אותו. זה השלב שבחרנו אותו. האם אתה מוצא ראש שתכנן את כל המלחמה הזאת בצד המצרי, או שהם הולכים בלחימה לפי הספרים? תראה, התוכנית שלהם פשוטה. אין בה טריק, אין בה איזשהו רעיון, אני יודע, יוצא דופן. זה לפי הספר הדוקטרינרי הסובייטי, בדיוק לפי הספר. אני יודע בדיוק באיזה גזרה תפרוץ הדיוויזיה הזאת ובאיזה זאת, אם ראש הגשר צריך להיות רחב ברוחב מסוים, לפני זה לא פורצים, ואם חסר קילומטר לרוחב הם לא יפרוצו, לפי הספר. וזה בכוח, זה מין מכבש שרוצה לנסות בכוח, אבל הוא נתקל ביריב שלא מקבל את הדוקטרינה, זה הכל. אני מודה לך מאוד.